חברים יקרים, לכבוד לי להראות לכם כיצד המודל מקבוק פרו לייט 2016, 13 אינץ' נראה מבפנים וכיצד פותחים אותו כרגע, לאחר שהסרנו את 6 הברגים לעומת כמות ברגים גדולה יותר שהייתה במודלים הקודמים. במודל הזה אין לנו כמות ברגים גדולה, אין לנו פשוט כמות ברגים גדולה. לאחר הסרת כל הברגים כאן מסביב במק, אנחנו נבצע פתיחה של המכסה האחורי. עכשיו, כיצד פותחים אותו? אנחנו לא פותחים אותו כמו כל המקים שפתחנו עד ימינו, כן? אנחנו פשוט משתמשים בפומפה, כמו באיימק. אנחנו פשוט שמים את הפומפה. לאחר שאנחנו שמים את הפומפה, אנחנו מכוונים אותו טיפה למעלה. עכשיו, כאן וכאן יש לנו קליפסים מכסף אשר נכנסים ובעצם נתקעים ביוניבודי שבעצם קשור לגוף של המק. אז מה שאנחנו עושה, אנחנו בעצם נתקע את הפומפה, ונורא בעדינות, אנחנו פשוט נמשוך אותו, כן? וכאן אנחנו עוצרים. לא להיבהל מהרעש, כן? אנחנו פשוט מושכים אותו, אוקיי? ואז אנחנו פשוט מושכים אותו על המאיתנו, כן? לא לכיווננו, אלא פשוט על המאיתנו. לאחר שהצד הזה פתוח, אנחנו פשוט דוחפים את הצד הימני והשמאלי, והופה! הנה הכיסוי שלנו בחוץ. מדוע אני מציין זאת? כי במודל הזה יש לנו בעצם קליפסים בצד שמאל ובצד ימין, כפי שציינתי לפני, אשר נתפסים בעצם בסטריפ הזה שנועד לתפוס את הכיסוי האחורי. צד ימני וצד שמאלי, אלו הקליפסים אשר יושבים כאן. כפי שניתן לראות, חברים, כאן בעצם נמצא לנו ה-SSD שלנו. נכון, הוא יותר גדול מאיירפורט, הרבה יותר גדול מאיירפורט, אך עם זאת, חברים, נעשה כאן שינוי מהותי גם בהנדסה של ה-SSD החדש מחברת סנדיסק, גם בגודל שלו, גם בננומטריה. אני חייב לומר שלפי דעתי הולך להיות המון מוצרים בשוק של חלפים ל-SSD הזה. מדובר בחיבור שונה של SSD. זאת אומרת, הוא עדיין בפרוטוקול PCI Express, אך חיבור הוא כמובן שונה. חברים יקרים, הספיקרים שלנו מדהימים. אני חושב שזה הספיקרים הכי טובים שאי פעם היו במקבוק פרו. למה? חברים, תראו איך הספיקר נראה כאן. אני לא יודע איך לתאר לכם את הדבר הזה, אבל פשוט סוג של חללית נאס"א לא מכאן. יש לנו כאן את הספיקר הימני בעצם של המחשב, שהוא בנוי בצורה פשוט רש, שבעצם הוא מסביב לפן עצמו. ניתן לראות את ה-CPU, GPU ו-PCH מובנים בעצם ללוח, מולחמים ללוח. זה בעצם צינור הכיוך שמקייח לנו את כל האוויר החם ומקרר בעצם את המעבד. בינו לבין המעבד יש לנו שכבה דקה מאוד של משחה טרמית. כמו כן, כמובן, ניתן לשים לב לסוג ההנדסה של המעבררים שיש לנו כאן. המעבררים, חברים, הבליידים של המעבררים עצמם, הם הרבה יותר גבוהים. הדחיסות שלהם יותר גבוהה מכל מעבררים שעד כה היו באפל. אני רק רוצה לגעת בנקודה חשובה, חברים. הרם שלנו מוגן. אתם רואים את הקופסת אלומיניום הזאת באמצע? זה בעצם הרם שמולחם ללוח. אפל החליטה להגן על הרם מהמון סיבות חשובות, ויש לפאר אותה על כך. גם בנזקי מים. לרוב, כאשר הרם נפגע, אנחנו נזדקק להחליף לוח. לא תמיד, כמובן שניתן להלחים, אך עדיין לא מומלץ. ואפל עשתה לנו רק טוב בכך שהיא הגנה על סוג הרם בלוח. ניתן כמובן לראות גם את המדבקות הלבנות שאפל עדיין עושה בהם שימוש. אלה הם מדבקות חיישני מים. בעצם כאשר נוגע בהם מים, המדבקה משנה את הצבע מלבן לאדום. כך אפל בעצם יודעים כיצד להיכן הגיע בעצם נוזל בלוח. חשוב מאוד לא לגעת עם המברק בלוח, כן? מדובר במודל חדש. כפי שניתן לראות, הסוללה עצמה, כאן היא נראית כשלושה תאים. ניתן לראות את הקויל. הקויל זה הוא שבעצם יוצר לנו את השדה המגנטי ואת כל הלחיצות, את האופציית לחיצות שלנו בפורס טרקפד. כפי שניתן לראות כרגע כאן את כל המולטיפלקסרים ואת המוקסים של הטנדרבולט, שהם בעצם הקונטרולרים והבקרים של הטנדרבולט, בצד שמאל בלוח מוגנים. זה כבר מראה לנו שאפל מתחילה קצת לדאוג לנו בעניין. לגבי האנטנה, חברים,
של הווי-פיי בעצם נכנסת ישירות ללוח, מה שאומר שעליכם להיזהר ביותר, פשוט ביותר, עם חיבור הווי-פיי ללוח, כיוון שבשבירה של הפין הזה יש להחליף פין על הלוח, וזה מאוד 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 חשוב, מאוד חשוב. אני רוצה רק לציין שכפי שאתם רואים כאן, כל הכבלים, כל הכבל פלקס או פלט במונח העברי, בעצם הוא ברמה הרבה יותר גבוהה ממה שעלינו עד כה באפל. ניתן לראות את סוג הכבל. קשה לי להאמין שהחלפים בתחום, יצרני המזויפים, יגיעו לאותה איכות, ואם כן, ייקח קצת מעט זמן. אני רק רוצה לציין שהפירוק שלו הוא לא כל כך מורכב כפי שנראה. אני חושב שמדובר כאן ביצירת אומנות פשוט מדהימה. יש לנו כאן אפשרות, חברים, לנתק, וזה משהו שאתם לא ידעתם. יש לנו כאן אפשרות שלא כל כך אמרו עליו, יש לנו כאן אפשרות, חברים, להחליף את כניסת ההדפונס, מה שטוב לדי-ג'אים, כאשר נתקע להם הדפונס ג'ק בתוך מכילת כניסת PL, הכניסת PL הקטנה, הבננה הקטנה שאנחנו מכניסים לכאן, היא בעצם יכולה פשוט להיתקע בפנים. אז כאן אפל דאגו לנו, וכפי שניתן לראות, יש לנו בעצם כבל פלט שרץ ממנו ונכנס ללוח. משמע, אנחנו בעצם יכולים להחליף את הרכיב הזה. יש לנו אפילו שתי ברגים קטנטנים שנוכל להחליף את האודיו. אולי יהיה מודינג בנושא האופטי. אולי יכול להיות שיהיה, אני מאמין שאם יהיה חיבור תואם, עדיין ניתן יהיה ליישם כאן חיבור אופטי, למרות שבימינו כבר איננו משתמשים בזה. ניתן לראות את המגנטים בצד המק. אלו הם בעצם מגנטים שנועדו גם לסגירה של המכסה האחורי. הם נועדו גם לבצע הפרדה של השראה מגנטית על הרמקולים. כי רמקול, כמובן, מי מאיתנו לא יושב עם טלפון ליד רמקול ושומע סאונד ברמקול כאשר אנחנו מקבלים שיחה. זה נקרא השראה מגנטית. בעיקרון, אפל עבדו על כל העניין הזה בצורה פשוט עמוקה ומדהימה ביותר, אני חייב לומר. חברים, יש לנו כאן יצירת אומנות, חבריי. יש לנו כאן פשוט יצירת אומנות מדהימה. יש לנו כאן את הרם, את ההיטסינג, את המעברר, את ה-SSD, את היציאת אודיו הנשלפת, שעד היום לא ידוע לי שזה היה רשום באף מקום ברשת. כרגע זה, בפתיחה הראשונית אני מציין את זה. יש לנו כאן את הסטריפ שאותו ניתן כמובן להסיר. זה בעצם הסטריפ שתופס לנו ביוניבודי את כל ה-back cover, את המכסה האחורי של המק. הסוללות הן ברמה פשוט גבוהה, אני מעולם לא ראיתי. זה גם מקל עלינו כמובן בהסרת הסוללה. לצערי אני חייב שוב לציין שהסוללות הן מודבקות, אך זה לא יפריע לנו בהסרת הטרקפד. כי במודל הזה, חדשות טובות, ניתן להסיר את הטרקפד מבלי להסיר את הסוללה המודבקת, שזה חוסך לנו המון עבודה. לכן הם גם קיבלו ציון 2 מתוך 10, לעומת כל הרטינות אשר קיבלו ציון נמוך יותר, 1, בקושי תיקון. אני רק רוצה לציין שהאלקטרוניקה כאן פשוט נראית מדהימה. אפל עבדו כאן, מחלקת הנדסת מוצר שם פשוט עבדה בצורה, אני חושב, הטובה ביותר ממה שכל חברה עבדה עד ימינו. זה בעצם המק החדש שלכם מבפנים. אני אלקיים רונן, אני שמחתי לראותכם היום. אני מקווה מאוד שתהנו מהמודל החדש. אני אישית נהנה ממנו. ניתן להשיגו כמובן גם באמירים הפצה. כמו כן, אני רק רוצה לציין שאישית זה המודל שאני הולך לעבור אליו. לגבי הטאץ' בר, אני גם הולך לעבור אליו, אני הולך להחזיק 2, אחד בלי הטאץ' בר ואחד עם הטאץ' בר. אני ממליץ בחום רב על המודל הזה, ואני חושב שהמודל הזה זה המודל הכי טוב שאי פעם אפל יצרה. פשוט המודל הכי טוב שאפל אי פעם, פשוט
פשוט יצרה. אין דברים כאלה, משום בחינה שהיא... נגמר לי אוויר. תודה רבה לכם.